תארת אינסו יורו. במהלך 3 שעות, ביום שישי ה-12 ליולי, בין 11 בבוקר ל-2 בצהריים, השתלטו עשרות מתנחלים מקריית ארבע על חלקת אדמתה המעובדת של משפחת ג'אבר, עטה, רודיינה וארבעת ילדיהם באלבקה שעל יד חברון. בדונם שנותר סביב בית המשפחה גדלה שעועית שופעת, לוביה, עגבניות, חלקת אלוהים קטנה של תות שדה וחמניות. זה מה שנותר להם, ומירקות אלה הם מקיימים עצמם בצניעות גדולה. חבורת המתנחלים לובטה על ידי שוטרים ישראלים. מנהיג החבורה, מלאכי לוינגר, הוא ראש מועצת קריית ארבע ובנו של משה לוינגר ממובילי המתנחלים. החבורה, גברים מגודלים וילדיהם, עקרו שתילים רכים במאדרים של המשפחה. הרסו טרסת אבנים ושתלו במפגיע את השתילים שלהם. משפחת ג'אבר חיה על אדמתה מזה כ-600 שנה ומאבדת אותה במסירות ומיומנות של חקלאים בני חקלאים. בבעלותה היו 400 דונם של אדמה חקלאית טרם הכיבוש. מאז נושלו כמעט מכל אדמותיהם ונותרו בידם כ-60 דונם שמרביתם מצויים בתוך שטח קריית ארבע והגישה אליהם מוגבלת ביותר. במהלך השנים נחרטו גפנים בני 35 שנה בחרם הסמוך לביתם ונהרסו מערכות השקיה ובפועל כל שטח אלבקה שהיה משופע בעצי זית ובחרמים יובש מתוך מדיניות מכוונת של מניעת הספקת מים לאזור. אפילו קריאת בורות לאיסוף מגשמים נאסרה עליהם. בריכת השחייה האולימפית של קריית ארבע נצפית ממרחק. בשנת 1998 נהרס לראשונה בית משפחת ג'אבר על ידי נציגי השלטון הישראלי בשל היעדר אישור בנייה. המנהל האזרחי, שהוא הגוף הצבאי המייצג את ממשלת הכיבוש, מסרב להנפיק אישורי בנייה לפלסטינאים באופן גורף. הבית נבנה מחדש בסיוע ארגוני שלום ונהרס חודש לאחר מכן. הוא נבנה שוב באישור ראש המנהל האזרחי דאז. הבית היה לצנינים בעיני המתנחלים בגבעת החרסינה הסמוכה, היושבת על חלק מאדמות המשפחה. הם חומדים גם את המעט שנותר בידי המשפחה, וקשורים בקשר אינטימי עמוק עם פקידים במשרדי התכנון והבנייה במנהל בבית אל. כך הם מכתיבים את רצונם באופן מלא. תוכניתם בשנים האחרונות היא לבנות על אדמת משפחת ג'אבר את נופי חברון, ולמחוק את הכפר על תושביו. אתם מבינים רק שפה אחת. שפה שדורכים על אתם. אתה מוסלם, אתה משליף. אנחנו בן אדם, לא רק מוסלם. לא, לא, אתה רק מוסלם. אתם אומרים, אתם מוכנים למות בשביל האסלאם. לא, אתם לא בני אדם. אך אל תטעו בהם. אלה אנשים של גבורה ונחישות אמיתיים. הם פצועים ומצולקים בגופם ובנפשם, שבעי טראומות והתעללויות, עצובים, עניים מרודים, אך הם עמידים באיתנים. תן לו לשתות, יש רב שוואי שוואי פים כאן יעקו אמתה כל פיין ופסון? אתה אמתה כל? בחודש מרץ האחרון העיד עטה ג'אבר בפני המועצה הבינלאומית לזכויות אדם בז'נבה על מעללי השלטון כאן. אפשר לקבל את המצלמה? האלימות והברוטליות של מתנחלים מעולם לא נחקרה. מעולם לא נעצרו מתנחלים, גם כשהמשטרה נמצאה בעת ההתפרעות בשטח. בשם מדינת ישראל וחוקיה, הם פועלים בדרכים של הפחדה וטרור כדי לגרש תושבים פלסטינאים מבתיהם. הג'אברים ישרדו והתקיימו שם. יש בהם את הכוח לעמוד מול התעללויות, מול אי הצדק המשווע של ממשלת ישראל על מתנחליה ואוכלוסייתה האדישה.